שלום חברים שלי, היום אני הולכת לעזור לכם לסדר את כל זה. טוב, לסדר את זה. אתם רואים? בואו נראה אם אתם רואים. אוקיי, זה... אוי. הנה. זה וזה. אוקיי, אז בואו נסתכל את זה. הנה, זה דבר ראשון. יופי, בואו נצא בצד. זה וזה, דובים. עוד שתי דובים. עכשיו אני הולך להביא את זה. זה כאילו על משהו כזה, כאילו ככה. הם כאילו ככה אמורים להיות. ואז הם כאילו יושבים ככה. ואז יש כאן את התמונה של, הנה, זה אמא שלי, זה אח שלי הגדול, זה אני, זה אח שלי הבינוני, זה אבא שלי. אוקיי, עכשיו זה נרות עם ריח טוב, גם זה, גם ריח טוב. ותראו את זה, אני עשיתי את זה לאמא שלי ואח שלי ואח של השני. אבא שלי רק עשה את זה. יופי. אוקיי. אוקיי, עכשיו יש כאן עוד נר. עם ריח לא טוב. אוקיי, עכשיו התמונה הזאתי. תראו, יש גם משפחה אחרת. זה אמא שלי, זה אח שלי, זה גם אח שלי, זה אני, זה אבא שלי, זה אמילי, זה אני. זה מגיע. אתם לא מכירים אותם. עכשיו זה אבא שלי. זה אבא שלי שאני במקרים. זה אבא שלי. ודבר הכי חשוב למנורה, אני לא יכולה לצאת אותה. המנורה הזאת. אז בואו נסדר. אז דבר ראשון, התמונה הזאתי, אני אשים אותה שם. רגע, שכחתי אותו בזה, דובי הזה. אחרי זה התמונה הזאתי. אוקיי. אחרי זה התמונה הזאתי. אחרי זה הדובים. שנייה.